החלטת הנשיא שלא להעניק חנינה ללוחם אלאור עזריה היא עוד תחנה כמעט סופית בפרשה הזו שהחלה לפני כמעט שנתיים. חברת ויגו, המתמחה בניתוח השיח במדיה החברתית, מספקת לנו היום כמה נתונים מעניינים. פרשת אלאור עזריה זכתה להיקף חשיפה אדיר של כ-800 אלף שיחות ברשת בשנתיים האחרונות. המספר הזה מקבל ביטוי גם כאשר מתבוננים על הנתונים הבאים. בשנת 2016 היה עזריה הדמות השנייה הכי מדוברת ברשתות החברתיות, אחרי נתניהו, ובשנת 2017, השנה הנוכחית, הוא זוכה למקום הרביעי, אחרי נתניהו, טראמפ ובנט. עוד יודעים בויגו לספר לנו שלאורך כל התקופה הזאת הגולשים הפגינו תמיכה חסרת תקדים בעזריה. בתחילת הפרשה הוא זכה לעשרות קבוצות תמיכה ברשת ולאחוזי תמיכה גבוהים. מעל 80% מהגולשים, 80% שיתפו את שמו ותמונתו וציפו לשחרורו. בהמשך התמתן קצת היחס לעזריה, אבל הוא עדיין נותר על כשני שלישים מכלל הגולשים. 200 אלף גולשים שונים הודיעו על תמיכתם בעזריה. אלה הנתונים האובייקטיביים של חברת ויגו, ניתוח של הרשת, ולתוך השיח הזה נזרקה אתמול החלטת נשיא המדינה לדחות את בקשת עזריה לחנינה. החלק המקומם בדחייה הוא לא השורה התחתונה, כלומר עצם הדחייה, אלא הנימוק הזה, לפיו הנשיא סבור כי במכלול השיקולים, הקלה נוספת בעונש תפגע בחוסנם של צה"ל ושל מדינת ישראל. נקרא ביחד שוב, הקלה נוספת תפגע בחוסנם של צה"ל ושל מדינת ישראל. אלאור עזריה שגה, הרבה הונח על כתפיו של הלוחם הזה באשמתו ולא באשמתו, אבל לומר שהקלה בעונש שלו תפגע בחוסנם של צה"ל ושל מדינת ישראל, נשמע לטעמנו קצת מרחיק לכת. הקלה בעונש של חייל שהרג מחבל, האם על כך נשען חוסנם של צה"ל ושל מדינת ישראל? איפה היו המילים הנוקבות האלה של נשיא המדינה לפני שנתיים, כאשר נשמעה כלפיו ביקורת על השתתפותו בכנס עיתון הארץ בניו יורק, בו נטלו חלק גם אנשי שוברים שתיקה? האם החבורה הזו, שרק לפני כמה ימים קיבלה חותמת של שקרנים מצד פרקליטות המדינה, לא עושה לנו נזק גדול יותר כשהיא מתהדרת בהפצת השקרים שלה בכנס שבו נוטל חלק גם נשיא המדינה? חזרה לימינו ולתמונה הזו, התמונה המדוברת, והנה גם חלקה של המשטרה במה שהתרחש כאן ביממה האחרונה. צריך לראות בעיניים כדי להאמין, הנה הודעת המשטרה מהבוקר. בהמשך לפניות כתבים, נאשר כי משטרת ישראל פתחה בבדיקה בעקבות הפצת תמונתו של נשיא המדינה ראובן ריבלין ברשתות החברתיות, כשהוא חובש כפייה. אז מה תכלית ההודעה הזו של משטרת ישראל? איך מתנהלת בדיוק בדיקה או חקירה על תמונה כזו של נשיא בכפייה? והאם, סליחה על השאלה, האם יש כאן בכלל עבירה פלילית שהמשטרה צריכה לבדוק או לחקור? אם אכן יש כאן עבירה כזאת, וכנראה שאין, איפה הייתה משטרת ישראל בעוד עשרות מקרים דומים של שופטי עליון, שרון, פרץ, אולמרט, נתניהו, כולם בכפייה? מה העלו בדיקות או חקירות המשטרה אם היו במקרים האלה? הבקשה היחידה שלי היא שהביקורת תעשה בצורה עניינית ומכבדת, בלי כפיות, בלי פסלים, בלי חבלי תלייה, בלי מדים נאצים שכולנו הולבשנו בהם ומולבשים בהם. וזה פסול כשזה מופנה כלפי הנשיא או כלפי כל נציג ציבור אחר. אי אפשר להגדיר ביקורת עניינית מהימין כהסתה, וביקורת מהשמאל תמיד כחופש ביטוי. אנחנו רוצים גישה שווה. ראש הממשלה נתניהו, כמו שר הביטחון הנוכחי וזה שקדם לו, חברי כנסת מימין ומשמאל, כולם עשו את הסיבוב הפוליטי שלהם על אלאור עזריה. וכן, מותר לומר במסגרת הביקורת הלגיטימית, שכן, גם נשיא המדינה נטל בך חלק, ודאי באותה שורה בהחלטה שלו מאתמול, השורה שהניחה על כתפיו של עזריה את חוסנו של צה"ל ואת חוסנה של מדינת ישראל.